חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא הרי דן את כולם, גם את הדגים. כתוב שהדג נכנס, פה זה הקצה של המים, פה זה נכנס, אנחנו רואים פה את החלק של הזנב, שזה הולך לאורך כל המים, ופה החלק של הראש. זה דג בתוך המעיים של התונה, זה הראש עם העיניים, אפשר לראות את העין, זה דג שפיץ. כן? ואנחנו רואים את הזנב שלו, הוא נכנס מפה ישר לפה שלו.